חתמתי עכשיו בשמחה גדולה על תקנות, זאת יוזמה של ידידי ושותפי שר העלייה והקליטה אופיר סופר. אנחנו מגדילים עכשיו את ההנחה שניתנת לעולים חדשים שבאים לארץ ורוכשים כאן דירות על מס רכישה. שווי הטבה שיכול להגיע עד 170 אלף שקלים לעולה. אנחנו אומרים לאחינו בתפוצות, בואו לארץ. זה הבית שלכם, אנחנו עוזרים לכם עכשיו גם לקנות כאן בית פיזי. אופיר, תודה. מאחל לך שתמשיך, שנמשיך ביחד, בעזרת השם, להביא לכאן המון המון יהודים לארץ ישראל. זה אחד מהמרכיבים המשמעותיים ביותר של הניצחון ושל החוסן הלאומי שאיתו אנחנו נצא במלחמה הזאת. תודה רבה. רק להגיד שעולים רבים מחכים לחתימה הזאת. זה מדהים כמה שזה תפס. אנשים פשוט רוצים לעלות ולקנות.